טוב איפה אנחנו? אנחנו סיימנו את העניין של הרפ"ח שבכלל עכשיו אני, אני שם לב כל הדריש הזה של הרפ"ח פחות פחות נכנס באמת ל, לפי הסדר כאילו עכשיו הוא חזה לאיפה שהוא אחז לפני ההדריש וכתוב ב... יש פה הערה למטה ש... בעצר סכיים ובמהדרות אחרות כל הסיפור הזה של הרפ"ח כתבו אחרי כל הסיפור של התיקון בעצם. הרי יש לו סיפור אחד שלם שנקרא דרוש אדם קדמון שהוא הדרוש של כל הסדר שלמדנו של הפסגמה בן של אק ובתוכו הסיפור של השבירה והתיקון שהכל מתפרש לפי אותם הגדרות אותם מונחים אותם מבנים של של ה... הפסק מהבן של אק ופה בטום הוא, הוא הכניס uh, כנראה דריש, דריש נפרד שהוא הכניס את כל הדריש הזה של uh, רפח ניצולצן שכאילו לפי הסדר זה, זה, לפי הסדר של הסיפור הגדול שלו זה שייך פה כן? כי אני מדבר על השבירה וזה uh, איזשהו חלק ש... שנפל uh, כחלק מהשבירה ש... כמו שהוא אומר החלק שמחזיק את הכלים בשעת השבירה וכולי אבל זה לא כל כך, euh, כלומר זה לא הולך לפי, ה, לפי הסדרים, לפי המבנים של אותו דרוש, כן? זה, זה הולך, זה כאילו כן הולך לפי כל הסדר של הפסג mm. מהבן וכולי, אבל זה לא כל כך... בקיצור euh, euh, זה, זה נאמר בשיעור אחר של הרי, נו? זה לא נאמר באותו סדרה. <laughs> וטוב, אז עכשיו אנחנו חוזרים לסדר, לאיפה שהיינו בעצם, כן? ש... איפה היינו? היינו בעניין הזה של כפי שהוא הגדיר שכל העניין הזה סובב סביב האורות והכלים או שאפשר לכנות את זה בצורה יותר רחבה שבירה ותיקון שקשור לאותו סוגיה או לאותו נקודה בעצמו שהרי כפי שהוא הסביר יש פה בעיה כאילו קושי או בעיה של ליצור כלים ואז בתוך הכלים יש את הסיפורי השבירה שזה כאילו איך שהוא מציג את זה בסופו של דבר כן? אנחנו הרבה פעמים מציגים את זה כך, כסוג של גולדי כן? <אח> יותר מדי אור בלי שום כלי זה לא טוב יותר מדי כלי בלי שום אור זה גם לא טוב שנקרא נקרא סוג של שבירה והאיזון באמצע זה התיקון ככה אנחנו הרבה פעמים הצגנו את זה זה נראה מתוך הדברים שלו שלא בטוח שזה ההצגה הכי נכונה יכול להיות שהוא מסתכל על השבירה כן זה תלוי בהרבה כי, הס... כי פה זה כן איזשהו מבנה אחד שצריך לעקוב בדיוק איפה הוא רואה את זה בתוך אותו סיפור uh, הוא כן לפעמים רואה אנחנו כבר היינו ב... בתח... בתחילה בדריש הקודים שהוא... שהוא, טע... שהוא טען שהקודים הם בעצם אותו מבנה של השבירה ואנחנו גם רואים פה שזה נראה לפעמים שהוא חושב שהשבירה זה לא יותר מדי כלים השבירה זה עדיין יותר מדי אור במילים אחרות לא מספיק כלים כן כי... יש לו נקוד, פה אנחנו נקרא, יש לו כמה נקודות להראות איך ה, בזמן של השבירה, במצב של השבירה, אין עדיין כלים מספיק מתוקנים וזה מה שגורם השבירה או זה בעצמו השבירה, משהו כזה. אז אנחנו, וזה קטע של סיכום, כן? אנחנו נמצאים פה ואתה אסתכל וראה. אני כבר מבין כל פעם שהוא כותב משהו כזה, ראה, או בוא, כן, גם בסוף אמר הכותב, הבטנה וראה, כן? ופה אסתכל וראה. זה הכל כאילו כישורים שכנראה רבי חיים וטל עושה. כאילו שהוא פתאום שום לב, או שאתה רוצה שאתה תשים לב למה שהולך פה, כן? לא רק למילים של ה... קרה פה ככה וקרה שם ככה, אלא שיש פה איזשהו... נקודה יותר שורשית שאפשר לעקוב אחרי איזושהי אה, התקדמות, כן? הוא אומר ככה, תסתכל איך הוא תיקון אל המלכים, כן המלכים אנחנו קוראים לה... כל הספירות האלה של השפירה המלכים שהולכו בארץ אדום עד שנעשה מהם מבחינת עולם האצילות ולא נעשה ולא נתקם בפעם אחת רק מדרגה אחת מדרגה ותיקון אחת תיקון הספורל כאילו מכניס את הרבה מהסיפורים שלמדנו והוא מדלג על סיפור הפח כפי שאני אומר זה, זה קצת לא, לא קשור לאותה נקודה ש, שזה הכל מדרגה אחר מדרגה ותיקון אחר תיקון של אותו נקודה אחת, כן? ואת אותו נקודה אחת הוא אומר בשלושה, ארבעה, חמישה דרכים אפילו בקטע הזה עצמו, נספרתי חמישה דרכים אה, להגיד את אותו נקודה, אבל זה הכל הדרגה, כן? וכאילו מה שאנחנו לומדים מזה זה שהעולם הוא לוקח הרבה זמן לתקן, כן? זה לא, זה לא בפעם אחת, שום דבר לא הולך בפעם אחת והוא כנא בתחילה, והוא כנא בתחיל, אז בוא, בוא נתחיל לראות. בתחילה לא, היה, לא נברא ולא היה כלל מבחינת כלי בעולם, כן? מקודם לא היה בכלל כלי בעולם, כן? זה כאילו המצב, איך, אפשר להגיד, בתחילה היה הכל, הכל אורן סוף, אבל בעצם הוא מתכוון גם אחרי שיש אורן סוף וגם הוא מתחיל בתת סיפור שלו בעיקר <אח> מאדם קדמון, כן? אפילו באדם קדמון, ב, ב, נגיד באב שלו, כן? ואין עדיין שום כלי בכלל. ונודה, כן, אתה אמור לדעת, אני לא יודע מאיפה אתה צריך לדעת את זה, אבל זה כבר משהו שאתה יודע, כן, ובעצם בעצם מי ש... בקיצור, מי שהיה בשיעורים קודמים של הארי, הוא כבר הכיר את היסוד הזה שלו. שעיקר התיקון הוא על ידי הוויית הכלים להגביל ולהלביש את האורות, כן? בסגנון אחר, הוא כותב את זה במהדורה שכתוב באוצרות חיים, הוא כותב שעיקר התיקון הוא, ונודה, זה השפה של... לשון שלו באותו פרק, ש... בעוצרי חיים כל התיקון אינו אלא היות האור מלובש בכלי בכדי שיוכלו התחתונים לקבל אור העליון. כן אז זה בעצם שתי תיאורים של מטרת האצילות למי שזוכר את הרמק בשער, בשער טעם האצילות מזכיר שני טעמים שונים לטעמים הוא מתכוון הוא, הוא מקדיש שם בעצמו לא לא כאילו למה אנחנו צריכים, למה אנחנו צריכים להאמין בזה, כי לזה הוא לא דואג, הוא אומר אני מאמין בזה כי כתוב בזוהר לא אכפת לי למה, אבל מה כאילו מה הפונקציה של האצילות, <laughs> כן, זה אולי תהיה יותר טוב, והרמק אומר שיש שתי, פונק, שתי פונקציות שהן אחד, כן, אבל זה בעצם כאילו אחד מבחינה, מבחינה אנתולוגית, מבחינה של בריאת העולם, בגלל שה שהאלו אין סוף בשביל ליצור מזה גבול והגבלה, אז צריך את הספירות וזה מה שהוא כותב השפה שלו פה להגביל וללביש את האורות בשביל שיהיו בשביל שיהיה עולם כן בשביל שיהיה נבראים uh, והתיאור השני זה יותר התיאור שהוא כותב באוצרות חיים, אבל אני, אני חושב שזה הולך למקום האחד שזה והוא לפעמים כותב גם את הקבלת התחתונים בשפה כאילו של בריאה כן לא רק בשפה של השגה כן הוא אומר שאם אם היה רק אור מופשט בלי כלים לא היה אפשר לקבל את זה, כן? גם פה ראינו את השפה הזאת. וזה בעצם מקביל לטעם השני שהרמ"א כותב שם, שזה שהסיבה השנייה שאנחנו צריכים את האצילות זה בשביל שנוכל לדעת את האל, כן? הוא מביא את uh, לשון הזוהר ש... שהאינסוף הקדוש ברוך הוא עשה את הספירות בשביל אונלי, בשביל שנות ש... שהוא יתוודע על ידיהם ואפשר להגיד שזה גם טעם בריאת העולם באופן כללי אבל אנחנו מתכוונים לבריאת האצילות כן כלומר היה אפשר לברוא את העולם בצורה שאי אפשר להשיג את האל זה, זה תיאוריה המחלי כזה אם, היה, אם בריאת העולם הייתה בדרך שהפשטנים שה... מציירים את זה אז באמת אי אפשר להשיג את האל כן? ומזל בגלל שהוא כל כך טוב או whatever. אז הוא עשה את העולם בצורה שאפשר כן להסיק, שזה אומר שיש מדע, כן, שיש, שהעולם הוא אינטליג'יבל. בקיצור, ובשביל שנגיע לזה אנחנו צריכים להגיע להגבלה, כן, זה אותו דבר, כי אנחנו, ההנחה שלהם זה שאנחנו מבינים דברים רק כשהם מוגדרים ומוגבלים באיזשהו אופן, וזה נקרא בלשון הרב הלבשת האור, הגבלת והלבשת האור בשביל שהתחתונים יוכלו לקבל את זה, ובעצם כל החוכמה שמלמד בצורה הכי שורשית זה ה... איך הלך העור והתלבש בתוך הכלים שלו, כן, הוא לא, הוא, זה, זה מעניין, כן, הוא, הוא נמצא שלב אחד לפני הסיפור שאנחנו מרוויחים מהקבלה, כן, כלומר, הוא אומר המטרה של כל הדברים האלה זה בשביל שהתחתונים יוכלו לקבל את האור, אבל אני מדבר על זה בצ כאילו בצורה איבייקטיבית, כן, אני רוצה לדעת איך באמת נעשה ה... ה החתמצה, זה האפשרות הזאת שנוכל לקבל את האור, ואני אספר לך את הסיפור של זה, כן, אז זה, זה הוא נמצא בכלל ב... בהסתכלות אחת קודם לפני, אחרי שיש את האור הזה, אז עכשיו איך בעצם צריך להתחיל לחקור, להבין מה אנחנו בעצם, בעצם מקבלים מזה, אבל זה, זה כבר לא כל כך העסק שלו. אוקיי אה, איפה אני? אז, אז, זה, אז זה היה עיקר התיקון, זהו זה קורא תיקון, כן? וזה גם, כש, כן? תיקון אצלו זה, צריך, צריך לזכור את זה, כי תיקון אצלו, רק אחד מהתיאורים של התיקון הוא לפוקה מהשבירה, כן? יש את השבירת הכלים הנודעת שאנחנו עכשיו למדנו בשעה שבירת הכלים שזה בעצם המצב גם העולם של, שאנחנו חיים בו באיזשהו אופן הוא אותו עולם של השבירה אבל זה לא רק, לא רק בשביל זה צריך את התיקון, כן? זה הוא גם מתבסס על השונות של הספר הדציניות והעדרה שמדברים על לפני התיקון ואחרי התיקון ולא תמיד מדברים על זה כ... <דורית> לאו לא, לא דווקא יכול להיות שמה שאנחנו מכנים את השבירה עצמה זה רק uh, פרט אחד או מחזור אחד של הבעיה הזאת של אורות שלא מתוקנים בלשון של לא מלובשים, כן? Uh, ובמקרה בשבירה זה גם uh, פעם אחת שקרה הדבר הזה אבל זה לא, זה לא שאנחנו צריכים לתקן את השבירה כאילו שאם לא הייתה שבירה היה עולם יותר טוב <דורית> <דורית> <מפשר> <אז> אני פתאום לא שומע אותך. מה אני אומר? אתה שומע עכשיו? כן? לא. עכשיו אני שומע שומעת. זהו, אז אני אומר, אז זה חשוב, כי בכל מיני, אני קראתי איזשהו ספר שלם של לידל על הרעב וזה, ובקצי יש כל מיני אנשים שחשבו שעיקר הדרוש של הארי בעניין של השבירה הוא בשביל לפתור את בעיית הרעב. כאילו הוא הכניס את הרע לתוך האצילות ואיכשהו זה, זה מסביר איזשהו רע בעולם ודברים כאלה. ויכול להיות שזה נכון שזה מסביר את פיית הרע, כן, אבל, אה, או שזה אמור להסביר, כן. אבל אני, אקדף, אני חושב שזה מאוד ברור שהבעיה שה, שאריזאל בשבילה המציא את כל הסיפור הזה זה לא בשביל לפתור את פיית פיית הרע, אלא בשביל לפתור את פיית ה... איך משיגים, איך האור אינסוף נכנס בכלים. במובן הזה כשאנחנו אומרים עבודת השם זה לתקן את השבירה אנחנו לא בעצם מתכוונים לתקן את השבירה כן זה, זה רק עוד פעם יכול להיות שזה המחזור הספציפי של אותו מבנה שהיה רלוונטי בשבילנו אבל בעצם מה שאנחנו צריכים לתקן זה להלביש את האין סוף להלביש את האור בכלים זה הרבה יותר בצורה יותר שורשית המטרה של העבודה הזאת או המטרה של מה שהוא מכנה סדר בריאת עולם או סדר מסמר זה מסי מרכבל מהשבירה מה? שלי מה להבין? מה? מה? אני לא שמעתי את המילה. לא לתכן את השבירה, אלא להמשיך את העבודה שהייתה לפני השבירה. כן, כאילו... לא להיבהל מהשבירה. כן, זה לא שבלי השבירה היה יותר טוב. כן, זה בלי השבירה היה יותר רע. כאילו השבירה זה איזשהו... אפשר גם להגיד שהשבירה זה איזשהו תאונה באמצע הדרך, לא יודע אם זה בדיוק ככה נכון, אבל... כי אני חושב שהוא מסתכל על השבירה עצמו כסוג של... תהליך אפשר בכלל להסתכל על כל השבירה כאחד מתהליכים שמחזקים את הכלים כפי שהותאר בעולם העקודים כן כן אני רק אומר אז בעצם תיקון בכלל צריך צריך בכלל להעריז כן כנראה דורש תיקון בצורה של לתקן את השבירה אבל בעצם הלשונות של הזוהר הרבה פעמים מפרשים תיקון בתור תכשיטים או לבושים כן זה בעצם יכול להיות תרגום יותר נכון של תיקון כן, והשבירה והתיקון של האריזל הם בעצמם חלקים מתוך העניין הזה של הלבשת טוב, אז זה, זה, זה באופן כללי, וזה אומר שזה נודה, וזה בעצם, בגלל ה... זה האריזל, את זה האריזל הלימ... בכלל לימד בעדרות, ששם גם מוזכר השבירה, אבל הרבה יותר גם מוזכר העניין של הלבושי, או לבושי הכתר או לבושי האינסוף שהם הזקן וכל העניין שאנחנו מכנים את זה תיקוני דקנה, כן? תיקוני דקנה הם לא תיקונים של השבירה הם uh, ההלבשות של האור והריזול לא מפרש במפורש ב, כן, גם ב... זה אחד הדרושים הכי מוקדמים של הארי בעצם הם עוקבים אחרי סדר הזמנים כמו אביבי uh, אחד הדרושים הכי מוקדמים שלו זה להסביר איך שהלבשת האור הוא התיקון שלו כן? או אפשר להגיד גם בשפה יותר פרדוקסלית שהמתת האור הוא התיקון שלו כן? כי הבעיה היא שיש יותר מדי וצריך להכניס את זה לתוך כל מיני הלבשות וכיסויים וכלים וזה מאפשר לעולם לעבוד וגם מאפשר לנו להבין את האינסוף, כן. טוב, איפה אני? אחר כך, אז בקיצור, זה הבעיה הראשונה. אז קודם כל, לא היה שום אז בקיצור, הוא ממיד את הסקאלה, כן? יש פה, איך אומרים? scale אחד, כן? סולם אחד, שזה משום כלי ל... אנחנו צריכים כלים. ועכשיו הוא מראה שזה הכל לקח את כל השלבים האלה, לקח הרבה זמן. קודם כל, לא היה שום כלים, ואחר כך, כשנצא לעולם הקודים, כן? ואנחנו... כל פעם שהוא מספר את הסיפור הזה הוא מתחיל מעולם העקודים הוא מדלג על אוזן חותם וכל הדברים הקודמים וגם בכלל יש עוד מהדורות של הארי שכנראה הוא בהתחלה בכלל לא לימד על המציאות של הוא כאילו התחיל את העולם העקודים כי השורשי הוא הדבר הנברא הראשון ואחרי זה אנחנו מגלים שבעצם זה עצמו איזשהו שלב אבל הוא תמיד מסתכל על עקודים כעל השלב הראשון, ודאי כפי, ש... כפי מה שהוא לימד, וכן, והוא תיירץ את זה מקודם, שהוא אמר שהעקודים זה המקום הראשון שיש בכלל כלי, ובעצם כשאנחנו מדברים, אנחנו כבר משתמשים בכלי, אז בעצם זה לא, קצת לא עושה סנס לדבר על שום דבר לפני העקודים, בסדר? ו... ואז התחיל לבחור בחינת הכלי, רק שלא היה רק כלי אחד כולל לכל העשר ספירות שבו הוא כנזכר uh, במקומו, וזה נקרא כאילו יש כלי אבל אין כלי מפורט לעשר ספירות, ואנחנו כבר למדנו שגם זה לא מזויין כן, יש באיזשהו מובן עשרה חלקים בתוך אותו כלי, כי הרי חייב להיות שמתוך זה יוצא עשרה כלים וכולי, אבל אה, בכל מקרה זה אה, אה, לא נקרא שיש אה, עשרה כלים, אז זה כאילו רק, אה, כן, אם רוצים לעשות את הגדרה יותר למדנית, אפשר להגיד שיש מציאות של כלי, אבל אין כלי ספציפי, כן, זה, זה סוג של חומר ראשון, זה <laughs> תיאוריה כזאת, כן, שיש חומר אבל אה, לא שום דבר, כן, זה סוג של אה, משהו דומה לזה. אוקיי, okay, אז זה שלב שני, זה שלב המציא, אחר כך כשנצלו אלה הנקודים הנקראים מלאכים, פה אנחנו כבר קוראים להם מלאכים, ויש לו כל מיני דרכים למה הם נקראים מלאכים, אבל הם כבר עשרה דברים, אז קודם שנשברו, ו וכן, ועכשיו כבר, כבר לפני השבירה נתעבו להם עשרה קלים לאיזה ספירות, שממראה זה תיקון אחר, כן, או אחד, אני לא בטוח, כאילו לא... זה כבר עוד שלב של תיקון, כן, אני חושב אני צריך לומר תיקון אחד, לא יודע. אז זה התיקון הראשון שכבר יש עשרה כלים עוד היה בהם ועכשיו הוא, אז זה השלב הראשון וכמובן הכלים האלה נשברו אבל בקיצור זה כנראה חלק מה, מהתהליך כפי שאנחנו אומרים ו... אז זה בעצם הסתכלות אחת שאנחנו לוקחים בדיוק את הנקודה הזאת שאנחנו אמרנו שהבעיה היא שאין כלים ולאט לאט יש כלים אנחנו כבר ראינו את ההדרגה הזאת הרבה פעמים עכשיו יש עוד סוג של אופן שהוא כנראה אה, הולך על אותו מבנה, אני לא צריך להבין יותר טוב מה הוא בכלל מתכוון ואני חושב שכבר ראינו משהו אחד שהוא מסביר מה הוא מתכוון בעניין, בעניין הזה של תיקון כאבים אבל איכשהו זה עכשיו, כנראה זה שזה פירוט בתוך אותו דבר, כן? שבלי כאבים נקרא שאין עדיין מספיק הגבלה או אין עדיין מספיק כלים או מספיק אופנים להגביל את העור בעצם במקום למעלה או ראינו שהוא אומר משהו אולי קצת הפוך שבלי, שבלי קווים נקרא רשות הרבים זה נקרא פיזור האור צריך לעיין אם זה באמת בצד השני של הגולדילקס או שזה גם כאילו כנראה שזה הולך ביחד איכשהו צריך להתבונן בזה איך כן אבל קיצר פה, פה הוא מכניס את הדבר השני שזה העניין שהוא קורא קווים וזה היה אם אנחנו זוכרים מתחילת הספר זה היה הדרוש של ארי שעומד על כאילו מחלוקת שיש במקובלים כפי שלומדים בפרדס בשער סדר האצילות כן שזה, זה הכל רפרנסים לרמ"ק שהיה מחלוקת מן המקובלים איך, עובדים, איך עומדים הספירות כן, וכנראה שאף אחד לא באמת חשב שזו שאלה איך הם עובדים אלא איך הם פועלים כן, מה, מה הסדר הסיבתי מה הסדר האמיתי שלהם כן? אם זה, זה על גבי זה או שהם בסדר שלושה קווים או שהם בסדר גולים כל מיני סדרים שאנשים המציאו או סדרים אחרים ואריזול אמר שאריזול הסתכל ש Uh, הסדר הכי שלם, החדר, הסדר הכי מתוקן זה יהיה משהו מכנה סדר קווים, שזה בעצם הסדר של uh, קומת אדם, כן? שיש ימין שמאל ואמצע וכל הספירות מסודרים, כן? זה בעצם הם כמעט, uh, כמעט מסודרים כמו קיוב, 3x3 כן? uh, כן? ועוד uh, אחד למעלה ולמטה אולי, אבל פחות או יותר, uh, זה, זה כאילו סוג של בניין יותר חזק, כן? לא, לא עמוד אחד אלא שלושה עמודים שכל אחד uh, יש גם קשרים uh, הריזונטל, uh, לא רק שרים וורטיקל, uh, זה uh, מה שהוא קורא תיקון, כן? כאן, אז פה גם אנחנו יכולים כאילו להגיד, ואריזל אמר, זה שהיו מקובלים קודמים שכנראה דיברו בשפה של קו אחד, הם בעצם דיברו מעולם השבירה, או בעצם אפשר להגיד את זה בהרבה דרכים, כן? אפשר להגיד, הם באמת לא הבינו נכון, וכפי שאנחנו אומרים לא להבין נכון, זה בעצם להבין עם מדי כלים, כן? זה הרי הבעיה של כל ה... האלה שהם לא מקובלים ברמה של האריזה, שאין להם מספיק אותיות וכלים ודרכים להסביר את המדע שלהם. אז הם אומרים דברים מאוד מופשטים שגורמים לכל מיני חוסר אפשרות להכיל את זה. ככה האריזה לפחות רואה את זה. והוא שמדבר בצורה הכי מפורטת, זה, זה אומר שיש לו הכי הרבה, הרבה, הרבה כלים, כן? או שאם אפשר להגיד את זה בצורה יצא מסורתית, אפשר להגיד ש... הוא פשוט עושה איקימתא, כן? זה שהרמב"ן נגיד דיבר בסופו הזאת, אז הוא בעצם מתכוון רק לעולם שבאמת היה לפני בריאת העולם, או מתי שהוא עולם השבירה. אבל האמת שאריזה לא מתכוון לאקימתא הזאת, הוא אומר במפורש ב... במקומות אחרים ש... כשהוא מדבר על ההיסטוריוגרפיה של... של עצמו, ש... שהוא... שהוא באמת... התיקון באמת התחיל במאה ה-16, כן? <laughs> התיקון שהוא... שהוא מדבר עליו כדיבור על הספירות ככאבים וכפרצופים, כפי שהוא יגיד אחרי זה. זה באמת כן זה נכון זה כתוב בזוהר ואיזו פעם אומר שה, שהראשונים כן ידעו על זה אבל הם לא גילו בקיצר העולם באמת התחיל להתקן כן, בעידן החדש ככה, ככה יוצא מתוך, ה, <laughs> מתוך העניין הזה. טוב. איפה הוא ידע את זה? מה? מאיפה הוא ידע את זה? לא, הוא לא דורש כאילו הוא, הוא מפרש מה... את זה בזוהר אבל הוא גם רואה ש... הוא גם טוען שזה שזה שהוא הותר כן הוא מדבר בשפה הזאת של איסר ואתר כן שזה שמותר לדבר על זה עכשיו זה בגלל שהעולם באמת הגיע לשלב יותר מתוקן שכאילו הספירות <אבל> עצמן מה? אבל הידע היה קיים כן אז, אבל כנראה מה, מה הכוונה שהידע היה קיים שהרמב"ן ידע מהפרצוף ואף פעם לא דיבר על זה אז, אז מה כאילו מה יש בגילוי <ספירות> שלו עצמו <ספירות> כן אבל הרי צריך לזכור שהוא הרי כל התורה שלו עומדת לא על מציאות אלא על גילוי בכלל כן הרי גם אין סוף, וכל הפוטנציאל שלו באין סוף היה קיים תמיד. <laughs> בבריאת העולם, מה <laughs> שהוא מכנה בעצמו בשבירה, גם יש את כל הידע. במובן <laughs> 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 של כל החומר, כן? <laughs> לא מתחדש שום חומר מאז, אני לא יודע, לפחות מאז הצמצום הראשון או משהו כזה, כן? <laughs> אבל uh, מה שמתחדש זה רק גילוי, כן? אז צריך לשים לב שהאנתולוגיה שלו היא האנתולוגיה של גילוי והסתר, ולא האנתולוגיה של ידע קיים או מציאות קיימת. <laughs> וכשהוא אומר שהראשון ידוע אבל לא גילוי, גילו, הוא לא מתכוון כפי שאנחנו היינו מסתכלים שבחלוקה כזאת של יש ואנחנו מגלים אלא הוא חושב שלגלות זה בעצמו הרי זה כל התורה שלו זה שנמצא דרך נמצא מילים כן אם אני אם מתרגמים את זה לשפה אפיסטמולוגית כזאת כל התורה שלו זה שהמאמץ של בריאת העולם זה, זה למצוא מילים להסביר דברים כן ובעצם אומר הרמב"ן לא היה לו מילים ובגלל זה היה אסור לו לגלות כי אין לו מילים ואם היה מגלה אז היה יוצא חוסר הבנה נכון שבלב שלו או בלב של כמו שאתה אומר מי שמי שמכיר את הרמזים החכם ומבין מדעתו אולי אולי יכול אבל כל המאמץ שלו הרי הוא ראה לתקן את הבעיה הזאת שצריך רק מבין מדעתו הוא הרי רוצה רוצה כלים שאפשר לעבוד איתם כן. אבל אתה חושב שהם רמזו כי הם לא ידעו יותר מלרמוזים הם, הם עדו את זה כאילו אפשר להגיד בצורה אינטואיטיבית או מעורפלת אני לא חושב שהוא מסתכל על ההסתרה כאיזה משהו חיצוני בלבד כן? הוא מסתכל על זה שבאמת אה, חסר, אה, חסר בעולם אה, תיקון או אותיות או דרכים להסביר את זה הרי, הרי צריך, לי, צריך להיות ככה כי הרי הוא מסתכל כן? עד כמה כן? יש מחלוקת בין התלמידים שלו אם עכשיו כבר כן אפשר לגלות או שעדיין צריך להיות סוד וכולי אבל בסופו של דבר עד כמה שהוא רואה את עצמו ראוי לגלות הוא אני לא חושב שעכשיו יהיה אותו סכנה שהיה בזמן הקודם אם היו מגלים את זה או אני חושב שבגלל שיש לו דרכים יותר טובות להסביר את זה אז כאילו יש יכולים להגיד כבר יש מושגים שבהם אפשר להסביר את כל מה שהוא צריך להסביר בלי שאנשים יטעו כן? אם, אם נגיד נקבל את הפירוש הזה להסתרת השדות שזה בגלל שחוסר ההבנה יגרום לטעות כן? שזה לפחות אחת מהבעיות בהסתרה לא... אז הוא יגיד, כן, יכול להיות שזה לא בדיוק עבד, כי יש כן שבתאות וכל מיני דברים, אבל זה כבר שאלה אחרת. העולם הוא מהר מה? אולי הוא מהר מדי. כן, כן, בסדר. זה בעצם הטענה של כל מיני, יש באמת תגובה לשבתאות שאומרת את זה, שכנראה שהעולם לא מוכן לגלות את הסדות של הארי, בסדר? השבתאים אומרים שהם צודקים, אז זה לא קושי. <דכת> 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 לא <לזכור> יודע, <לפי> ויש יש יש כן, יש כל מיני, מיני תורות אחרות אני רק רציתי להצביע על הנקודה הזאת שהוא כשהוא אומר שמקודם היה euh, קו אחד ואחרי זה יש קווים והוא מסביר את כל השלבים באמצע שזה כבר ממש תורה שלו אבל בעצם הוא, הוא גם מוכ... הולך על ההיסטוריה המאוד עדכנית uh, שלו ואומר שהוא כבר מוכן וזה כתוב בהקדמה של אצלכם איפשהו אז אני לא המצאתי את זה <דכת> כל, ה, כל העניין הזה רק אני כך מבין את זה כן והוא גם אומר לפעמים שהרמק הוא התורה שלו זה בעולם הטוב והתורה שלו זה בעולם התיקון אבל הוא לא מתכוון שהרמק הוא, <laughs> הוא בעולם השבירה כן הוא מתכוון שבגלל שאין לו את המילים שלא להסביר את זה אז הוא לא אז הוא זה נקרא שהוא עדיין לא מתוקן להסביר את הדברים אוקיי ואנחנו ממשיכים אוקיי זה, אז זה, אז זה העניין של תיקון קווים אבל אמא, אחר, אז, אז בואו נעמוד, עוד היה בהם תיקון אחר, אז בואו נעקוב אחרי הסדר של זה, כן? ועכשיו אנחנו למדנו שמקודם, האמת שזה, לא, אני כל הזמן עוד פעם מציג את זה ככה, אבל לא בטוח שהוא אומר את זה, כן? הוא אומר, אה, לכאורה, אנחנו למדנו בתחילת הספר שהוא עובר על המחלוקת הזאת, אנחנו, אה, אני לא זוכר אם הוא חושב שהיה אף פעם, שכל עשר ספירות היו זה לגבי זה, יש בזה כל מיני בעיות, נכון? Uh, הוא אומר בסוף שבלפני, כן, okay, הוא סך הכל אומר, מקודם היה, הגר היה בצורת קווים, והזת היה זה על גבי זה, ואחרי זה היה הפוך, כן, זה בעצם מה שקורה, אבל זה בכלל משהו מעניין שצריך לשים לב בהמשך, אני לא חושב שהגענו לזה. בסוף בעולם התיקון הוא גם, גם יש איזשהו מצב שהקטע החוכמה בינה נמצאים זה על גבי זה, ו, ודווקא הזת הם בתיקון קווים, אז זה כבר סתם משהו מוזר. אבל בקיצור אפשר, אפשר לראות את זה ש... אבל בואו בוא, בוא, בוא לפחות נראה מה, מה המילים שהוא אומר אה, פה על הסדר הזה, כן? הוא אומר קודם כל, בתחילה, קודם כל הוא אומר כן שזה תיקון אחר, אז כנראה שהוא כן נתנס לנקל שמקודם, כן? אולי בעולם העקודים, כן? נכון? בעולם העקודים היה הכל זה על גבי זה, כן? במובן הזה לא היה את התיקון הזה בכלל, אבל בעולם הניקודים כבר ביציאה הראשונה שלהם, כן? כבר במצב הראשון של עולם השבירה שעלמה נקודים היה שלוש שלוש עליונות שבהם נתקנו בסדר ציור שלושה קווים שזה ימין שמאל לאמצע כנזכר כי זה עיקר התיקון כמו שהתפעל לקמאן כאן הזה פה פתאום יש לו עוד עיקר התיקון הוא סותר את עצמו בקטע אחד וקודם עיקר התיקון היה הלבשה בכלי ופה עיקר התיקון זה תיקון קווים וזה הדבר שאני צריך אה, להבין איך זה, איך זה עובד ביחד אם זה אותו דבר או שזה התוצאה של אותו דבר אני לא יודע אה, בקיצור והיה אז היה קודם תיקון חלקי שהשלושה הראשונות מאחר שנשברו אנחנו למדנו שבשלב מצב השני, כן, באמצע מצב השפירה היה קצת תיקון באורות שבע מלכים התחתונים, כבר למדנו שכבר באמצע התיקון כבר נעשה קצת תיקון קווים גם בזין תחתונות, למה? כי אנחנו למדנו, והוא כי נכנסו דרך הקווים של כתר חוכמה בינה, כי אנחנו למדנו סיפור שלם, איך הכתר התפשט עד, עד, עד לתפארת והחוכמה והבינה גם התפשטו עד לחגת ובתוכם עלו האורות, כן, האורות שהם לא אורות מדוקנים, כי הם אורות בלי כלים, אבל לתוכן עלו האורות של החסד גבורה וגם של הנאי. כן? אז יוצא, והוא כבר אמר את זה שם, אז יוצא שיש איזשהו תיקון קווים כבר באמצע השבירה. אז ב לפני השבירה היה רק בגר קווים, ובעזתה היה לגמרי רשות הרבים, ובגלל זה נשברו. אבל באמצע השבירה, כן, בגלל כל מיני חששות שלא י לא יתרחקו האורות יותר מדי מהכלים וכולי, אז... כבר נעשה קצת תיקון שזה שלפחות חלקית אי אפשר לקרוא לזה תיקון שלם כי אין בזה כלים וכנראה שזה לא ממש נקרא תיקון קווים אמיתי אבל זה חץ חלקית השלושה ראשונות סליחה השבע התחתונות נתקנו גם בצורת קווים okay. עכשיו יש עוד דבר שלישי שאני חושב שפתאום הוא מדבר על דבר שלישי שהוא סוג של עוד ערך של שבירה ותיקון שעוד פעם כנראה קשור לכל הדברים האחרים אבל לפחות בשפה זה הדבר השלישי שזה אחר כך אה, אה, גם כן גם עוד דבר שזה הכתר עצמו נתקן מעט תחילה, במה שנתפשט עד מקום הטיבור שלו בלבד כאן נזכר לאן ואחר כך נתפשט עד סיומו כמו שהתבאר לקמן זה עוד דבר שהריז על לפחות עוד הבדל שהריז על כל הזמן מדבר לגבי השפירה והתיקון שכנראה אפשר לראות את זה כעוד פרט או חלק, עוד חלק מההבדל הכללי שאנחנו מדברים על זה על גבי זה ואיזשהו מצב שהוא שהתפירות משתפים פעולה יותר אחד מהשני כן הספרי חסידות בפרט ספרי חב"ד יש גם הרבה פירושים על, על כן לא נהגו כבוד זה בזה כל מיני רעיונות איך השלום הוא הדבר הזה שאריזון מדבר על זה שזה על גבי זה זה כאילו שכל אחד לא נותן מקום לשני ואיכשהו התיקון זה כל מיני סוגי צירופים ושילובים והתכללויות שהספירות כן נותנות מקום זה לזה והם רוצים לדרוש מזה כל מיני דרכי עבודה וכולי אבל בעיקר שזה כזה נקבר אה, אה, מסופק אבל בכל מקרה זה זה עדיין לפחות לפי המבנה שהוא אומר זה קשור לאותו סוג של דבר כן זה לא רשות הרבים לא ואז, אז עכשיו אותו דבר אפשר להגיד בשל, בשתי צורות כן או בצורות שונות כן יש דבר ראשון שהספירות לא היו זה על גבי זה אלא זה לצד זה, כן? זה תיקון אחד. יש תיקון שני שהוא מסביר שבתוך בעולם, בעולם התיקון הספירות הן לא על גב, זה על גבי זה אלא זה בתוך זה, כן? אז כאילו זה שתי dimensions של, של דברים דומים, כן? הוא אומר שהכתר לפני התיקון הוא היה למעלה ובגלל זה הוא נקרא כתר ואחרי התיקון הכתר בכלל מתפשט עד למטה, כן? והחוכמה מתפשטת מהחוכמה ועד למטה וכן הלאה. זה הסיור הסופי של הצילות של האריזה שזה חידוש מאוד גדול שלו, כן? זה זה עוד אחד מהדברים שזה ממש אף מקובל קודם להריז על עד כמה שאני מכיר לא עלה על דעתו בכלל מבנה כזה של הספירות אבל זה לדעתו זה גם אחד מעיקרי התיקון וגם בעניין הזה הוא מראה שיש... את מה? מה החידוש שלו? מי? הספירות לא... כן יש... זה עוד פעם שאלה של סדר מידת הספירות כן? הסדר הראשון, אם התרשים הפשוט זה סולם, כן? זה על גבי זה. הסדר השני זה הסדר המשולש הזה, של שלושה קווים. והסדר השלישי זה בעצם סדר עם... שמוסיפים עוד, עוד מימד, כן? אנחנו אומרים שהכתר הוא בפנים, ועד ועל... למטה, ומעליו וב... על... החוכמה, ומעליו... בסדר, יש סדר שלם בדיוק איך הוא מעמיד את הסדר הזה, אבל משהו כזה, כן? יש לך ציור עוד לא? בוא נעשה ציור, אני... יש בטח ציור, אבל... הציור שאני חושב על זה נראה ככה, אני, אני צריך לצייר כי איפה אני עושה ציורים, כן? <laughs> הציור שלי נראה משהו כזה, כן? כן, הת, הת... שתי הציורים הראשונים הת... הם מובנים, כן? הציור השלישי נראה משהו כזה, שנגיד הכתר מקודם היה פה כתר, כן? למעלה ולמטה, מתחתיו חוכמה וכולי, או, או בשלושה קווים, ופתאום הוא אומר ככה, כתר זה יהיה כתר ופה היא חוכמה, כן, אני, אני עושה כאילו חתך, כן, שאנחנו מסתכלים לתוך ה... כמו בן אדם והלבושים שלו, כן, זה הדימוי הכי קרוב ל... לנו, כן, זה... בסוף האצילות נראית משהו כזה, זה לא בדיוק, צריך, צריך לעשות את זה בצורה אחרת, אבל לא משנה, אני לא דייקתי בכמה גבוה כל אחד, אבל בעצם זה נראה משהו כזה, במובן שזה יהיה, יהיה קטע וזה יהיה חוכמה, כן, וכולי, זה אומר שהכתם מתחת שיהיה פה, הוא נמצא עד למטה, וחוכמה מלבישה עליו, זה מה שנקרא הלבשה. ועכשיו, איפה הסדר קווים? הסדר קווים נעלם פה, כן? הסדר קווים זה רק בתוך כל פרצוף בפני עצמו, ככה יוצא מתוך כל העניין הזה. כאילו באמת, זה, זה באמת מעניין, אבל ככה לכאורה יוצא מתוך כל הסדר הפרצופים שלו, כן? Okay, זה כמו גליל בתוך גליל? כזה? כן זה, זה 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 כמו הגלגלים שהמציאו את ה... זה בתוך זה אלא בדיוק הפוך מהגלגלים כן הרמב״ם בפרק שלו על אדם okay, ה... קטן okay. עומד על ההיפוך הזה כן בגלגלים הדבר הכי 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 עליון הוא כן כי פה זה פנימי כן אז על זה, זה זה בדיוק הפוך בגלגלים בציור העיגולים כן מה שהוא קורא עיגולים, שזו אותה תמונה של הגלגלים כגלדי בצל אז שם הוא אומר, הכל, הכתר הוא סובב את כל החוכמה והחוכמה סובבת את הבינה והכי הכי מרכזי הוא הכי תחתון, כן? זה הציפו, התמונה של הגלגלים, והתמונה הזאת הוא בדיוק הפוך, שהכתר שה, הוא הכי פנימי ועליו החוכמה ועליו הבינה וכולי. או לא בדיוק, אריזה <אח> יגיד חוכמה ובינה ועליו, ועליו, ועליו התפארת והמלכות, לא משנה אבל... אז זה, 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 זה יותר ציור של אדם, שנגיד הלב שלו, כן, האיברים החיצוניים, כן? זה, זה בעצם, זה בנוי על התמונה הזאת. ומת, באמת בפרק... אני ראיתי עכשיו בדיוק, באמת בפרק שהרמב״ם מתאר את האדם עולם קטן, עולם וכולי, הוא, הוא, הוא מפורש מסביר את שתי התהליכים ההפוכים האלה, כן? שמבחינת החומר של העולם, בוודאי העולם הזה נחשב אצלם הכי, החומר הכי תחתון, והוא מרכז העיגול, אבל בתוך האדם זה לא בדיוק עובד ככה, mm -hmm. כן? אנחנו <אנ> דווקא אומרים שהכי פנימי, כן, אבל עיקר החידוש של האריז עד פה זה לא, לא רק שזה פנימי, כן, זה לא עיגולים, אלא שהכתר לא נמצא רק, ב, כן, לא נמצא רק בכתר, לא נמצא רק בראש, אלא הכתר נמצא בכל הגוף, עד, עד רגליים, אלא שזה יתה בפנים, כן, ברגליים אתה צריך לעבור שלושה שכבות או יותר בשביל להגיע לכתר, ובכתר למעלה זה, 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 זה סדר הלבשה שהוא מסביר בהמשך, אבל, וזה נקשב אצלו, זה נק ה... כן, אנחנו יכולים לקרוא לזה התארכות הכתר, כן? או התארכות החוכמה וכולי, אבל עכשיו אנחנו מדברים על הקטע. Mm -hmm. וזה נחשב, עוד, זה, עוד פעם, זה עוד סוג של דרך להראות שהם כולם עובדים ביחד והם לא, כל מיני דברים לא קשורים, כן? משהו כזה. ו, ופה גם, מה שהוא עושה פה זה רק שהוא עושה הדרגה בתוך, הוא מראה לך את ההדרגה בתוך העניין הזה, כי אנחנו למדנו. הרי... ומקודם אנחנו לא, לא ידענו בדיוק בשביל מה זה, כן? אנחנו למדנו בתוך אמצע השבירה, כן? זה אותו, אותו, אותו דרוש שהוא מזכיר פה בעניין של הקווים, כן? שבאמצע השבירה הכתר יתארך עד למקום התפארת וגם החוכמה התארכה וכולי, אבל הכתר יתארך לפחות. התפארת זה מקום התעבור, זה אותו דבר. וכן? אז זה כבר התחלת התיקון הזה של התארכות הכתר עד למטה ואחרי זה בעולם התיקון הוא התפשט עד סיומו, כלומר עד לסיום עולם האצילות, כן? עד למקום המלכות בעצם אז פה עוד, עוד סוג של הדרגה בנקודה השלישית הזאת שבתיקון בה, בה, יש כל פרצוף הוא מגיע עד למטה אף אחד לא נמצא רק למעלה וזה גם משהו שאנחנו רואים אותו קורה בשלבים okay, זה, זה העניין הזה עכשיו הוא חוזר בעצם לתיאור של הקווים בעיקר וכנראה שהוא וכנראה uh, שהוא מתכוון, um, uh, הוא מתכוון הוא רוצה בעצם להגיע לכל הסיפור הזה הפוש שלו שאנחנו צריכים להגיע פעם הבאה uh, איך בעצם התחלת התיקון עובד על די העלאת מן וכולי אבל זה הכל עובד לפי הסדר של קווים שזה עוד דבר שצריך לשים לב איך זה עובד הוא אומר ככה אחר שאלה ברצון המאציל לתקנם כן המאציל החליט שהגיע הזמן זמן. עוד ציור מעניין, הגיע הזמן לתקן את הכלים, אלא גם הכלים בעולם האצלות ובבחינת קווים כמו שהתבאר, כן, אז פה בעצם הוא כבר מנפרנס לדברים שהוא עתיד להסביר, אבל הוא עדיין ממשיך להסביר שהרי אנחנו אומרים שיש בעיה של קווים, ועכשיו אנחנו אמרנו שבפרישת השבירה כבר היה באורות בחינת קווים, כן, הרי צריך לזכור שהכלים הם לא מבחינת לא מנ... בבחינת קווים, כן, כי הכלים הם בעולם השבירה אז אנחנו מה שבעצם נשאר לנו לפחות בשביל התיקון של קווים נשאר לנו לעשות את הכלים גם מבחינת קווים לא רק האורות שהם בעולם הצילות שהם כבר עלו לתוך ה... לתוך ה... נו... לתוך ה... ככה שהתערכו והם היו בבחינת קווים אלא גם הכלים שהם עכשיו בעולם הבריאה אנחנו צריכים למצוא דרך לעשות אותם מבחינת קווים ועניין זה היה בעת שהיה העיבור הראשון דזה ונוקבה וקודם לכן מעט זמן מעניין מה זה מעט זמן קודם <laughs> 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 <coden> אבל פה עוד פעם הוא מרפרן זה דבר שהוא עדיין צריך להסביר לנו שאנחנו לומדים שהתיקון הוא עובד בבחינה שהוא קורא לזה עיבור סוג של עיבור ואחרי זה הוא, הוא ידביר מה זה העיבור הזה בהמשך ומה שהוא מתכוון מעט זמן זה ש... אני לא בטוח מה זה המעט זמן כי בהמשך כתוב שיש יש הרי סדר שלם של השתלשלות הכתר לחוכמה והחוכמה לאזון וכולי וכל אחד הוא מתאבר בתוך הפרצוף שמעליו וזה פועל לתיקון הקווים אבל אז אולי הוא התכוון מעט זמן לפרצוף שעלה אבל אני לא בטוח אבל מה זה המעט זמן הזה ואחר כך כשהוא בבחינת קווים ופה האורות שלהם נכנסו בתוך הכלים שלהם וזה היה על ידי העיבור הראשון אבל לא היו רק בבחינת עם, שלושה קווים מסוד אבל לא היו אלא לא היו רק בבחינת שלושה קווים מסוד ל"ד קלמת, ל"ד ל"ד אחר כך משתו בסוד שש קצוות שהוא זמן העניקה ואחר כך נשלמו בסוד פרצוף תגדלות גמורה נקרא עיבור שנידה דמויכן, ועוז נשלמו כל העשרה כולה משהו הוא אומר ככה זה ככה אנחנו מכירים סדר של עיבור הסדר של עיבור כתוב בזוהר וכאילו זה השפה שהריזל מביא כל, כל פעם כשהוא מדבר על זה שהעיבור נקרא שבסדר של העיבור קודם בשלב הראשון יש אין הרי זה עובר אין שם פרצוף שלם והגדרה של פרצוף שלם זה בוודאי עשר ספירות שלמות והעובר נחשב שיש לו רק שלושה ספירות, זה, זה השפה של הארי והוא קורא לזה נצח עוד יסוד אפשר לקרוא לזה, והזוהר קורא לזה, לפחות האריזלה מפרש בזוהר, תלת כלילם בתלת, כלומר שלושה, יש שלושה קומות אפשר להגיד, אני לא בטוח אף פעם מה הפירוש, איך הוא מתרגם תלת למתלת אבל תלת, שלושה קומות שהם כלולים רק בשלושה, כאן יש הרי תשע נקודות שצריך להיות בשביל גוף שלם, כן, חב"ד חגת נאי, ובשעת העיבור אה, זה כאילו שכולם כלולים בנאי, כאילו ש אה, כן, ואפשר, כן, הוא גם חושב את זה גם כאילו בתנוחה של, של העובר, כן, העובר הוא כזה מקופל, שבאופן שכאילו הרגליים שלו נמצאים על הראש שלו, כן, זה, זה בעצם התמונה של תלת כלרה בתלת, הוא הרבה פעמים מדבר על התמונה של קורבן פסח, ראשו על קרעיו ועל קריבו, כן, שהראש והאמצע וה... וה... והרגליים הם כאילו במדרגה אחת כי זה עובר כאילו זה נכון שבתוך זה יש גם באמת ראש והכל אבל כאילו לפי הערך הגדול אפשר להגיד יש לו לא רק רגליים משהו כזה ו... זה, וזה זה, זה באופן כללי העניין שלו, של עיבור ואחרי זה הריזל תמיד מתאר שיש עוד שני מדרגות אחרי זה הוא נולד יש משהו קורה זמן יניקה כן או בעצם אפשר לקרוא לזה זמן של, של ילד באופן זמן יניקה זה רק, רק לפי, לפי המשנה 24 חודש אבל Uh, בסוף זה נהיה, uh, זה אפשר להרחיב את זה עד, עד לזמן הגדלות באופן יותר רחב שזה אומר שבזמן הניקה אנחנו אומרים שיש לו שישה ספירות, כן? Uh, כמו ילד ש... בסוף, עוד פעם, גם ילד יש לו מוליכן, אבל אנחנו קוראים לזה מוליכן די כן? כלומר, uh, הילד הוא במצב הוא, הוא כבר לא רק שלושה נקודות, הוא כבר שישה נקודות, הוא כבר יש לו גם חגת, גם רגליים, גם ידיים וכולי, אפשר להגיד גם רגשות, אבל אין לו באמת דעת, כן, אנחנו אומרים שהוא לא בר דעת, אז אי אפשר להגיד שיש לו ראש באמת, אז יש לו רק שישה אה, ספירות, זה נקרא קטן. ואחרי זה בגדלות, ואנחנו בכלל מדברים על זה כעיבור שני דה מויכן, עוד דבר שצריך ל... כי איזל תמיד חושב שבשביל לקבל מויכן צריך לעשות עוד פעם סוג של עיבור, שעיבור רוחני, אבל... סוג, שם, סוג של עיבור, הוא בעצמו קורא לזה עיבור רוחני, כן? כלומר להפוגע העיבור הראשון שהוא עיבור גשמי ו ואז הוא מקבל מונח ואז הוא נהיה גדול וזה נקרא שיש לו עשרה ספירות וזה, וזה היה, מצב, זה היה כל המצב של הזע, כן? כלומר עזה יש לו עוד שלושת המצבים האלה וזה בכלל שלושת מצבי גדלות גדילת עזה או הזון שאנחנו לומדים בכל מקום מה שהוא עושה פה זה הוא רק מראה לך שזה הכל אפשר להבחין בתור שלבים של תיקון קווים כי אנחנו אומרים העיבור, וכפי שנראה אחרי זה העיבור הוא בעצמו השלב של תיקונה שבירה כי העיבור הוא רואה את העיבור כעליית הכלים מתוך, ה, מתוך העולם הבריאה והם עולים לתוך הרחם של האימה שזה אומר המדרגה שמעליהם, מי, מי שאימה בשביל המדרגה הזאת ושם הם מצטרפים בשלושה קווים עכשיו, אבל העיבור הוא עדיין לא על תיקונה כי הוא עדיין בייבי, הוא עדיין עובר אבל לפחות בעובר אנחנו כבר רואים שזה אין עדיין קומה שלמה מסודר בשלושה קווים, אבל יש שלושה קווים, שזה תלת קלילה בתלת, כן? יש שלושה נקודות שהם לא, לא זה על גבי זה, אלא זה הם מצטרפים ביחד עם שלושה קווים, כן? אז זה, זה נקרא אצלו התיקון הראשון, ואחרי זה כשהוא גודל אז התיקון קווים מתרחב למדרגה השנייה, שזה המדרגה של האבק, אחרי זה הוא מתרחב למדרגה השלישית, שזה המדרגה של המויכן, ואז נשלם התיקון, זה בעצם, יש לימוד תיקון הקווים, וזה פה הוא בסך הכל הכניס את כל הסדר הזה, מאוחרים יותר בסדר הספר שהם מוקדמים יותר בסדר הלימוד אבל אה, של, של סדר גדילה תזה הוא מראה לך שזה הכל אפשר לראות בתור סדר תיקון השבירה שזה שלא יהיה אה, נקודות נפרדות אלא שיהיה תיקון כאבים אוקיי אז זה, זה כאילו הדבר הרביעי של התיקון אפשר כבר לקרוא, לקרוא לזה הגדילה כן שכאילו הוא בא מקודם הוא קטן אחרי זה הוא גדול אבל כל זה הריזול מסתכל מכניס לתוך uh, תיקון הקווים פה במקום הזה יש עוד דבר חמישי שזה עוד פעם זה אולי חוזר לדבר הראשון אבל יש בזה עוד נקודה שהוא צריך להסביר עוד היה הפרש אחר כי קודם שום זמן עיבור כן עוד פעם הוא חוזר לזמן עיבור אבל אפשר להגיד גם קודם שום תיקון לא היה רק בחינת אור וכלי מצומצם היה אור וכלי וזהו רק שתי דברים רק שתי ביטים כן ואחרי כן הגדיל הכלי ונתרחב בבחינת צורת פרצוף שעוד פעם פרצוף יש לזה הגדרה טכנית אצל אריזה, שזה אומר שיש לו בעצמו איזה ספירות מסודרות בצורת קווים ועל ידי כן מתמעט האור ונתקן תיקון גדול על ידי הגדלת הכלי כמו שיתפעל כמעט כל אלה הבחינות בהריטב בעזרת השם כן וזה הדבר האחרון שאריזל לא רואה כפרצוף לא הדבר האחרון בפרק הזה אולי יש עוד, עוד דברים מקומות אחרים שזה שמקודם יש אור וכלי בסדר זה רק שתי דברים לא מעניין ובסוף כל, כל ספירה שהוא אור וכלי נעשה מתרחב מבחינת פרצוף שלם, שזה אדם שלם, שיש לו בעצמו עשר ספירות שלמות, וככה אז יש הרבה יותר מקום, כן, זה, זה הפירוט הכי רחב, ולפעמים הוא קורא לזה תרי"ג גברים, כן, שזה הריבוי הכי גדול, כן, רמח איברים ושסרי גידים, שהם אה, פרצוף שלם, וזה נקרא הגדלת הכלי, ואז לכל, יש מעט, אפשר להגיד, אז יש מעט אור והרבה כלי, אז יש הרבה לה מקום להסביר את האור, ולהגדיל אותו, וזה התיקון הכי גדול, ש... הסופי, ש... שהוא מגיע אליו. אוקיי okay, עד כאן ה... השיעור הכללי של האריזה על פה, על, העניין... על העניין הזה של, ה... של השפירה והתיקון שהוא הכל עומד על עניין של המטת העור והלבשתו שיהיה כלים וכל מיני דרכים להבחין את הכלים קודם כל בכלים עצמם שקודם יש רק כלי אחד ואחרי זה עשרה כלים ואחרי זה ממש עשרה כלים ושנית בעניין של קווים שמקודם אין קווים בכלל ואחרי זה בגר ואחרי זה לאט לאט בזאט ואחרי זה בא... אורות של הזעת ואחרי זה בכלים של הזעת ומזה ממשיך עניין של הגדלת האור ועוד דבר שלישי רביעי שהכתר וכל הפרצופים מתפשטים ועוד דבר חמישי שמה שמצומצם בתור אור וכלי נעשה פרצוף שלם שזה כאילו סוג של סיכום לכל התורה שלו לפי המבט הזה אוקיי okay. תודה